ערב טוב לכולם, חג אורים שמח. עוד לפני שניגש להצגת הדוברים בערב זה ולהצגת המטרה שלשמה התכנסנו, אני מבקשת לפתוח בקטע קטן מתוך ספרו של אוליבר זקס, האיש שחשב שאשתו היא כובע. לכאורה מה הקשר? כולכם מכירים את, אני מקווה, כן, רובכם מכירים את אוליבר זקס, הפסיכולוג והסופר, שמתעד גם בספרו זה וגם בספרים אחרים מקרים שהגיעו אליו לקליניקה. בין השאר הוא מתאר את המקרה של ויליאם תומפסון, במקור או בעבר בעל מעדניה. אז מה תיקח היום? הוא, ויליאם תומפסון, אומר ומחכך את ידיו, בשר לצלי או דג טרי? ברור כי חשב שאני לקוח. לעתים היה מרים את הטלפון במחלקה ואומר, מעדניה תומפסון? אמר תומפסון, אני אומר, מי אני לדעתך? לכל הרוחות, התאורה פה גרועה. חשבתי שאתה לקוח. הרי זה ידידי הטוב, תום פיטקינס. תום ואני, הוא לוחש באוזנה של אחת האחיות, נהגנו ללכת יחד למרוצי סוסים. שוב אתה טועה, אמר תומפסון. אז אני טועה. הוא עונה בלי שיהיה מוטרד לרגע. למה שתלבש חלוק לבן אם אתה תום? אתה היימי, הקצב, השכן, מהאטליז הכשר. אם כי אין לך כתמי דם על החלוק. העסקים חלשים היום? עד סוף השבוע אתה תראה כמו בית מטבחיים. הרגשתי שאני נסחף כמעט במערבולת הזהויות והצבעתי על המסקט שהשתלשל מצווארי. סטטוסקופ, הוא התפרץ, ואתה מנסה להתחזות להיימי. אתם המכונאים מנסים להיראות כמו רופאים, עם החלוקים הלבנים שלכם והסטטוסקופים, כאילו שצריך סטטוסקופ כדי להקשיב למכונית. אז אתה החבר שלי מנרס מהמוסך בקצה הרחוב, באת לקחת את הסנדוויץ' שלך. וכך הלאה וכך הלאה, מר תומפסון בורא בזה אחר זה את המציאות מחדש. בסופה של השיחה אומר לו אוליבר זקס, לא, מר תומפסון, אתה לא השתגעת, יש לך קצת בעיות עם הזיכרון. קשה לך לזכור ולזהות אנשים. מר תומפסון לקה בתסמונת כתסמונת קורסקוב, שבה אנשים מאבדים את היכולת לזכור אפילו, כן, למשך שניות ספורות. הוא ניצב בפני בעיה. הפתרון שהוא מצא היה להמציא מחדש את המציאות שוב ושוב. הוא המציא מחדש, כן, מנבחי דמיונו, שוב ושוב את המציאות, דמיין אותה, את המציאות, את האנשים שסביבו וגם את עצמו. יום אחד מספר אוליבר זקס שהוא לקח מונית ויצא לטיול, וכשהוא חזר, נהג המונית אמר שהוא האיש המדהים ביותר שהוא פגש אי פעם. הוא הציג את עצמו בפני הנהג כקומר, ויליאם תומפסון, וסיפר לו שהוא היה גם צייד דובים בקוטב, גם קומר, הוא גם ידיד טוב של של האג החאן וכן הלאה וכן הלאה. מסתבר שזה צורך קיומי. מר תומפסון מצא דרך מאוד מקורית ומיוחדת ויצירתית להתגבר על הצורך הזה. אבל הצורך הזה הוא משותף לכולנו. הצורך בסיפור חיים. הצורך בנרטיב קוהרנטי שיספר את סיפור החיים שלנו. וסיפור החיים שלנו הוא הזהות שלנו. כידוע, זהות היא לא דבר שנולדים איתו. אין זהות יציבה וקבועה וידועה מראש. אנחנו יוצרים את הזהות שלנו לאורך ימי חיינו, והיא דינמית ומשתנה. יותר מזה, אנחנו היוצרים של הזהות. כן? אנחנו הבמאים והמחזאים והמשוררים של הזהות שלנו. פעמים רבות, אולי אפילו בדרך כלל, הזהות נוצרת כנגד אחר כלשהו. הרי אצילותו של דון קישוט הולכת ונבנית כנגד הדמות הכפרית, הפשוטה, הגסה של סנצ'ו פנצ'ה. ואפילו רובינזון קרוזו על האי הבודד נזקק לששת כדי להבנות את הזהות התרבותית האירופאית המעודנת שלו, כנגד בין האי הפרימיטיבי והגס. אדוארד סעיד הראה איך המערב גיבש את הזהות הלבנה, המשכילה, הרציונלית והמתקדמת שלו, כנגד הבניית מזרח, נכשל, בור ומפגר. גם הזהות הישראלית המתהווה נזקקה לאורך שנות קיומה לאחרים.
על מנת להבנות את זהותה הטריה. האחר האולטימטיבי של הישראליות לא היה תמיד בהכרח אויב חיצוני, אם כי גם אנטיוכוס והיוונים, כמו גם טיטוס ושאר צוררי ישראל לאורך הדורות, תפקדו היטב כאחרים מוצלחים למדי בתהליך גיבוש הזהות היהודית והישראלית. אך לא פעם האחר היה גם האחר מבפנים, שכנגדו לעומתו הלכה והתגבשה הזהות הישראלית. היהודי הגלותי האירופי שימש כאחר אולטימטיבי לעומת הצבר זקוף הקומה החזק והגה. עם קום המדינה ועליות הגדולות מארצות ערב צץ לו אחר נוסף, בדמותו של היהודי המזרחי. הוא היה מזרחי גם אם הוא בא מקצה מערב, והוא ייצג יהודי גלותי מזן חדש. גם הוא הובנה כהיפוכו הגמור של הצבר הישראלי בהיר הבלורית והעין. לנושא הזה של האחר שבתוכנו מוקדשת חוברת כפולה של כתב העת פעמים, שלרגל יציאתו לאור התכנסנו הערב. אני מרים פרנקל, אני ראשת מכון בן צבי, ואני שמחה מאוד להיות איתכם פה, כ"ד בכסלו, נר ראשון של חנוכה, עם הקהל הנפלא הזה שוויתר גם על, אולי אחרי הדלקת נר ראשון, ויתר גם על גמר המונדיאל, ובחר להיות איתנו, לעונג להיות כאן. ומה שאנחנו מבקשים זה לחגוג לצד החגיגות האחרות הרבות, גם את הופעתו, יציאתו לאור של הגיליון החדש של פעמים. מי שלא יודע ולא מכיר, פעמים הוא רבעון בינתחומי, שפיט, אקדמי, לחקר קהילות ישראל במזרח, מוציא אותו מכון בן צבי, והוא יוצא ברציפות משנת 1979, למעשה כתב העת היחיד שיוצא ברציפות לאורך למעלה מ-40 שנה, ותחום עיסוקו הוא היסטוריה של היסטוריה ותרבות של יהודי ארצות המזרח. העורך המופלא, אפשר לומר, הנוכחי של פעמים הוא יאיר עדיאל, שאמור היה להיות איתנו כאן הערב, אבל זה נמנע ממנו בגלל תאונה, ונאחל לו כולנו רפואה שלמה ומהירה. יאיר משתבץ בצורה מוצלחת ביותר בשורה של אורחי עבר מיתולוגיים של פעמים. לפני שניגש אל שלושת המחברים שנבחרו על מנת לייצג את החוברת, כדאי להזכיר גם את המאמרים המרתקים האחרים שכלולים בה. רנה כהן, שידבר מיד, כתב מאמר שנושא את הכותרת הפרובוקטיבית משהו, אני שחרחורת, כיצד הפכו יהודי אתיופיה ליהודים השחורים? אופירה גמליאל, שמיד נשמע גם את דבריה, יחד עם מידד אליהו ויהושע אליהו, ידברו על עיר היהודים האבודה בקוצ'ין. ניתאי שנען, יהודים, פרסם מאמר על יהודים וספרדים בטטואן, בראשית העשור השביעי של המאה ה-19, והוסיף לזה שאלה, האומנם מפגש תרבויות? דוד מלכיאל, כותב על המשלחת הדנית לתימן במאה ה-18, דוד גד, שנשמע אותו גם כן מיד, מדבר, כתב ומדבר על שיח זהות תרבות יהודית ותרבות עברית מודרנית במרוקו בראשית המאה ה-20. סטיבן קפלן, עיון מחודש בשאלות השפעת התנ"ך על דתות אתיופיה ובפרט על ביתא ישראל. עופר חן, על דוד הראובני, חן ברם על מודרניות, מסורתיות וביטוייה, ילדות והתבגרות בקרב יהודי קווקז בתקופה הסובייטית המאוחרת, במדור תעודה, שתי תעודות מרתקות, האחת שמציג אותה יוסף יובל טובי, שהיא מהדורה מוארת של קרוז בחירות מווהרן, אלג'יריה, משנת 1901, ועוד אחת של רפאל בנימינוב, על המחקר ההיסטורי של הכפר היהודי אבא סבא בדגסטן, גם לאור ממצאים אפיגרפיים חדשים, ומעניין מאוד במדור עיונים וביקורת, כותב ביקורת נדב ברמן על ספרו האנגלי של ג'ונתן קרין, יהדות, גזע ואתיקה, בעיית הגזענות בין מזרח ומערב. ואני מבקשת לגשת אל המרצים עצמם, ולהציג בפניכם את המרצה הראשון,
דוקטור רן כהן. דוקטור רן כהן הוא מרצה בכיר במחלקה לספרות באוניברסיטת תל אביב, מעורב בין שאר תחומי עיסוקיו גם במחקר על תרבותם של יהודי אתיופיה. רן כהן הוא מתרגם, ובין תרגומיו הרבים מהולנדית, גרמנית ואנגלית, גם תרגום משפת הגז לאפוס הלאומי האתיופי חבר נגשת, אני מקווה שאני מבטאת את זה נכון, ועליו הוא גם זכה בפרס צ'רניחובסקי לתרגום בשנת 2010. רן, בבקשה. תודה רבה מרים על ההקדמה ועל ההצגה המפרגנת. אני אנסה לשתף במצגת שלי. מיד נראה אם זה יצליח לי, ואז נוכל להתחיל ככה. אני מקווה שאתם כבר רואים אותה, זה בסדר? רואים? כן? רואים היטב, כן. יופי, מצוין, אז אפשר להתחיל. בעצם, טוב, נתחיל מהדבר שיודעים. יהודי אתיופיה כיום רואים את עצמם רובם, או במידה רבה, כשחורים. אתם רואים כאן כמה תמונות מהפגנות שונות, אני חושב, של הקהילה. כן, המילה שחור מופיעה ברבות מהכרזות, וגם הספר הזה כאן, שהוא ספר מצוין של בת הקהילה, מנגידה בין שחור ולבן, כלומר אנחנו שחורים, שאר החברה הישראלית היא לבנה. ובעצם המטרה שלי הייתה קצת לעשות היסטוריזציה של העניין הזה. אז נתחיל אולי באמירה מאוד כללית. רק רגע, אני עכשיו רואה יותר מדי את התמונות שלנו. אוקיי, אז נתחיל בדברים שכולם בעצם יודעים. מין לעומת מגדר, נכון? זו דוגמה קלאסית להבניה חברתית. מין זה דבר טבעי, ביולוגי, אובייקטיבי, מולד, אדם וגם רבים מבעלי החיים יכולים להיוולד ממין זכר או ממין נקבה. אתם רואים כאן סימונים של שירותים שבנויים על העניין הזה, נכון? XX לנקבה ו-XY לזכר, מסיבות של כרומוזומים. לעומת זאת, מגדר זאת קטגוריה שיש לה איזשהו קשר למין, אבל הוא לא קשר אחד לאחד. מגדר זאת קטגוריה תרבותית, היא חברתית, היא מוסכמתית, היא נרכשת, היא שרירותית, והיא יכולה גם להשתנות, גם אצל האדם אחד, אבל גם אצל החברה בכללותה. במין יש לנו רק שתי אפשרויות, או זכר או נקבה. במגדר לפעמים יש קצת יותר אפשרויות, וכולנו יודעים שעל המתח הזה שבין מין ומגדר נשברים קולמוסים רבים, ולא רק קולמוסים, יש מאבקים חברתיים, מאבקים פוליטיים וכן הלאה. בדומה אפשר לדבר גם על צבע עור, נקרא לו ככה, לעומת צבע, או במילה קצת מיושנת אולי ולא סימפטית, גזע. צבע עור, בדומה במידה רבה למין, הוא עניין טבעי, ביולוגי, אובייקטיבי, מולד. יש לו, בניגוד למין שיש שם רק שתי אפשרויות, יש אין ספור גוונים בצבע העור, אבל אפשר להבחין בהם בקהים יותר ובהירים יותר על כל הסקאלה. ולמשל כאן אתם רואים שתי ילדות, אחת מהן קהה יותר, אחת בהירה יותר בצבע עורה, אז אם משטיחים את זה לשחור ולבן, אז נגיד שהימנית היא שחורה והשמאלית היא לבנה. לעומת זאת, צבע או גזע זאת קטגוריה שבנויה מלכתחילה על צבע העור, אבל היא קטגוריה יותר דומה למגדר, כן, היא תרבותית, היא חברתית, היא מוסכמתית, כל הדברים שאמרנו על מגדר קודם, זאת הבניה חברתית. כן, למשל אם אנחנו רואים כאן את שני ההורים של אברה מנגיסטו, שקלו כבר יותר משמונה שנים בעזה, אז לפי מה שאמרתי קודם, בעניין של צבע העור, אז אפשר להגיד בסדר, אז האבא שחור והאמא לבנה. נכון, אם מסתכלים רק על צבע העור, כמובן שזה קצת מצחיק, כן? כי אף אחד לא יגיד ככה, אולי גם לא הם עצמם, ולמה בדיוק בגלל ההבניה החברתית הזאת? כולנו, אני מניח, נסכים שהמשפחה האפרו-אמריקאית הזאת היא משפחה של שחורים, אבל זה לא בדיוק בגלל שצבע עורם שחור,
כי יכול להיות שצבע עורה של הגברת הזאת הוא כהה לא פחות, אבל עליה לא נגיד שהיא שחורה, כי אנחנו רואים מסימנים מסוימים שהיא השתזפה. נכון? אז אנחנו נגיד לא, היא לבנה שהיא השתזפה או משהו כזה, והילד הזה זה יליד אוסטרלי, בכלל יהרוס לנו את הקטגוריה, כי אנחנו רגילים כאן שצבע עור שחור לא הולך בדיוק עם שיער בלונדיני. ואם אני אגיד לכם עכשיו ששתי הילדות האלה הן בסך הכל תאומות, השחורה והלבנה, אז בכלל אולי זה יגרום לנחת או למה כתוב כאן? Rethink everything we know about race. אוקיי. והעניין הזה שמחלקים את המין האנושי לקטגוריות שקוריות על שם צבע, התחיל, זו תופעה מודרנית, והתחילה אי שם בשלהי המאה ה-18, זאת אומרת לא כל כך מזמן. קודם חילקו אנשים, הקטגוריזציה של האנשים לא הומצאה במאה ה-18, אבל קודם חילקו אותם לפי דת, חילקו אותם לפי תרבות, לפי שפה, לפי מנהגים, לפי מוסריות וכן הלאה. החלוקה, המדע של הצבע, צבע האור, כאלמנט מסווג ראשון במעלה, התרחשה לקראת סוף המאה ה-18. והיהודים נחשבו באותה תקופה לבנים, מי שמכיר את התיאוריה של סנדר גילמן שאומר שהיהודים נחשבו שחורים, אני לא מקבל אותה, הקדשתי מאמר כדי לסתור אותה, והיהודים נחשבו בדרך כלל לבנים, אבל בשלהי המאה ה-18, ממש בתקופה הזאת שהצבע הופך במידה רבה חזות הכל, ואין צורך להכביר מילים על הקשר של זה לקולוניאליזם וכן ולסחר בעבדים וכן הלאה וכן הלאה. בשלהי המאה ה-18 מתוודע העולם, העולם היהודי והעולם בפרט, לפחות לשלוש קהילות של יהודים נידחים. הקהילה הראשונה, אם אפשר לדבר על המונחים של קהילה, היא היהודים השחורים בלואנגו. אז אתם רואים כאן התייחסות אליה מסוף, זה התייחסות מאוחרות יותר, אבל ההתייחסויות הראשונות מסוף משלהי המאה ה-18, דובר באיזשהו מיסיונר גרמני ששוטט לו דווקא באיים הקריביים לפי דעתי בצפון אמריקה, ושם הוא שמע, כפי שהוא אומר, מפי שחור אחד, כלומר מישהו מאפריקה, שיש יהודים שחורים במדינת לואנגו, מדינת לואנגו זה בסביבות קונגו של היום, ושהיהודים האלה הם שחורים, ואיך יודעים שהם יהודים? אז בסדר, קודם כל הם עוסקים במסחר, ומזה כבר ברור לגמרי שהם יהודים, הם גם לא מוציאים מילה מפיהם ביום השבת, שגם זה מוכיח את יהדותם, ואם לא די בכך, אז יש להם בית קברות, וסביב הקברים, כנראה מערות קבורה או משהו כזה, מצוירים ציורים של לטאות ושל נחשים, סיפר השחור למיסיונר הגרמני, והמיסיונר הגרמני מיד הבין שמדובר באותיות עבריות. ואז אם כן מצאנו יהודים שחורים, וכך הם נקראים, אתם רואים גם בעברית וגם באנגלית ובשפות אחרות, יהודים שחורים בלואנגו. אני כבר ארגיע אתכם ואומר שאף אחד לא נשלח לגלות אותם, ואני מניח שמעולם לא היו יהודים כאלה. בסדר. ממש באותה תקופה עולים על המפה גם היהודים הלבנים, השחורים והלבנים בהודו. ועל זה קצת לא נעים לי לדבר, כי אופירה, שהיא מומחית לעניין, תדבר על הנושא הזה מיד אחריי. אז אני מדבר בפני מומחים ממני, והיהודים השחורים והלבנים בהודו או בקוצ'ין, מדובר כמובן בקהילות ריאליות, בקהילות שאנחנו יודעים שגם בסופו של דבר הגיעו ארצה, מדובר בקהילות נפרדות, כמה קהילות נפרדות של יהודים בדרום החוף המערבי של הודו, שלפי הבנתי בתקופות קודמות יותר התבדלו זה מזה במונחים אחרים מאשר צבע, למשל הזרים לעומת המקומיים, אלה שבאו זה מכבר לעומת החדשים יותר, ובתקופה הזאת מתחילים לדבר עליהם במונחים של היהודים הלבנים והיהודים השחורים של הודו. וראה זה פלא, באותה תקופה ממש, בסוף המאה ה-18, הופכים יהודי אתיופיה, מה שנקראו אז הפלאשים, ממין שמועה מפוקפקת למציאות היסטורית, במידה רבה הודות לפעילותו של ג'יימס ברוס, שהנוסע הסקוטי, שפגש, שנסע לאתיופיה, ובין היתר פגש שם בשנות שירותו, אנשים מבני הקהילה, לפחות כך הוא טוען, והוא ידע לספר עליהם הרבה דברים, וכעד אז לא היה ברור אם זה
אמת או אגדה ומציאות או דמיון. וראו זה פלא, היהודים האלה, הפלשה, אני טוען, לא נחשבו שחורים. כלומר, אני אומר, הקטגוריה של יהודים שחורים כבר הייתה קיימת משלהי המאה ה-18. גם לגבי יהודי לואנגו, שנגיד לא היו ולא נבראו, אבל מבחינה ספרותית הם היו, וגם לגבי היהודים השחורים והלבנים בהודו, הייתה כבר קטגוריה של הדבר הזה יהודי שחור, ואף על פי כן יהודי אתיופיה לא נחשבו שחורים. זה דבר שקצת קשה להוכיח, קל יותר להוכיח שמישהו נחשב שחור, מה שלהוכיח שהוא לא נחשב שחור, ואני לא אלאה אתכם איך בדיוק הצלחתי להוכיח את זה באופן ששכנע אותי, וכנראה גם את הקוראים של המאמר שאישרו אותו לפרסום, אבל למשל בין היתר התרוצצו לקראת סוף המאה ה-19 אפילו שמועות שרוב היהודים האתיופים הם לבנים ויש ביניהם מיעוט של שחורים. אז מזה ברור שלא כולם נחשבו שחורים או שהקהילה לא נחשבה ליהודים שחורים. ודיברו עליהם כפלשה, אביסיניאן ג'וז וכן הלאה וכן הלאה, וכך עד ראשית המאה ה-20. בראשית המאה ה-20, בעשור הראשון, עדיין מדברים עליהם ככה. אתם רואים כאן 1905, צילום מאיזה עיתון, לא חשוב, The Falashas Abyssinian Jews. ואז עולה על הבמה ז'אק פייטלוביץ'. ז'אק פייטלוביץ' היה הפעיל המרכזי ביצירת הגשר בין יהודי אתיופיה לבין העולם היהודי שמחוץ לאתיופיה. ב-1911 נוסע ז'אק פייטלוביץ' לארצות הברית בפעם הראשונה, והוא נושא שם הרצאה שכותרתה, כמו כותרת המאמר הזה מ-1915, The Black Jews of Abyssinia. כפי שאתם רואים, הוא מדבר שם על יהודי אתיופיה בתור ה-Black Jews המון המון פעמים, והוא אפילו שם בפיהם את הפסוקים משיר השירים, כן, יהודי אתיופיה אומרים, אל תראוני שאני שחרחורת, או יהודי אתיופיה, They can say with pride, I'm black but comely, כלומר שחורה אני ונבה. כן, הפסוקים משיר השירים. פייטלוביץ' שם את הדברים האלה בפיהם של יהודי אתיופיה. חשוב להדגיש שאתיופים בכלל והיהודים בפרט לא ראו את עצמם כשחורים, אוקיי? באתיופיה יש איזשהו סולם של צבע, לא של גזע, אבל של צבע שמדבר על האתיופים בתור בעלי צבע ממוצע, בינוני, קאי באמהרית, שפירושו אדם דם חום, לעומת הפרנג'י, שאלה האירופאים הבהירים יותר, ולעומת הקהים האפריקנים הקהים יותר. כן, זאת אומרת, אנחנו האתיופים באמצע, אנחנו ודאי לא שחורים, כך שזה ממש לא בא מאתיופיה, זה בא מפייטלוביץ'. פייטלוביץ' נסע, אני שואל את השאלה מדוע? פייטלוביץ' נסע לארצות הברית, ומדובר כבר על השנים שקרובות ושכבר מגיעות למלחמת העולם הראשונה, בראש ובראשונה כדי לגייס כספים. מקורותיו באירופה נסתתמו, ומטרתו הייתה לגייס כספים בארצות הברית, מיהודי ארצות הברית, כדי לממן את המפעל הגדול שלו בקשר עם יהודי אתיופיה. מפעל חינוכי ומפעל, אפשר לקרוא לו בהחלט מיסיונרי, כלומר, להפוך את יהודי אתיופיה ליהודים נורמטיביים כפי שהוא ראה, כפי שהוא תפס את היהדות הנורמטיבית. עכשיו, אני אומר, הוא הגיע לאמריקה בעצם עם יהודי אתיופיה באמתחתו, ובאמריקה משחקים לפי החוקים של אמריקה. זאת אומרת, אתם יודעים, בתקופה ההיא, וגם עכשיו במידה רבה, כל מי שנכנס כמהגר לאמריקה, לאליס איילנד, היה צריך למלא טופס, ובטופס היו נדמה לי 11-14 שאלות, ושתיים מהן היו איזה גזע אתה ואיזה צבע אתה. אי אפשר להיכנס לאמריקה בלי גזע ובלי צבע בתקופה הזאת. ופייטלוביץ' בעצם העביר אותם במכס, את יהודי אתיופיה, בתור שחורים. היו לו בעצם שתי אפשרויות, נכון? הוא יכול היה להעביר אותם בתור לבנים. למה הוא העביר אותם בתור שחורים? מפני שאילו היה מעביר אותם בתור לבנים, הם היו מתייצבים פחות או יותר בגלל מוזרותם ושונותם, אחרונים בתור מבין כל הקהילות היהודיות שבתקופה הזאת באו לקושש כספים אצל יהודי ארצות הברית העשירים. כן, תזכרו, אירופה הולכת ונחרבת, צריך, כמובן שאין מדינה יהודית, כן, זאת אומרת, אין מי שיממן פרויקטים כאלה. ברגע שהוא תייג אותם כיהודים שחורים, הוא בעצם מיצב אותם, מיתג אותם כמשהו מיוחד, משהו אקזוטי, משהו שראוי לתשומת לב מיוחדת, וכך קרה. הוא הצליח, ומאז בעיתונות היהודית-אמריקאית והאמריקאית בכלל, והדוברת האנגלית בכלל, כל הזמן מדברים על יהודי אתיופיה, ממש זה הפך למילים נרדפות, עד כדי כך, כיהודים שחורים, זה ממש הפך למילים נרדפות, כפי שאתם רואים כאן, עד כדי כך שזה קצת השכיח אפילו את יהודי הודו השחורים. אולי מפני שבארצות הברית ההודים הם לא בקטגוריה של שחורים, לעומת האפריקנים, כן?
עד כדי כך זה הצליח שזה כבר נהיה מסוכן. מדוע זה נהיה מסוכן? מפני שהתחילו להישמע קולות שאמרו, רגע, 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 מה יקרה הלאה? אתה ממתג את יהודי אתיופיה כשחורים, אתה משקיע בהם, מעלה את רמתם החינוכית, ברור שהשלב הבא הוא שהם יהגרו מאתיופיה ויגיעו למערב ובפרט לארצות הברית. ואז מה יקרה? אם היה דבר אחד שהאנטישמים לא יכלו לקחת מאיתנו, אמרו יהודים, זה את הלובן שלנו. אבל עכשיו יבואו יהודים אתיופים שחורים, והאנטישמים יגידו, אוקיי, כל היהודים שחורים. כל היהודים שחורים, ונאבד את הלובן שזכינו לו, שהוא אחד הדברים שקשה לקחת מאיתנו. וכך קרה שב... נגיד גם 14 שנה אחרי מאמרו של פייטלוביץ' מופיע מאמר אחר. אני חייב לומר שמאמרו של פייטלוביץ' הוא יוצא דופן, מפני שפייטלוביץ' כתב מאמרים בהמון שפות, בצרפתית, באיטלקית, בגרמנית, ובאף אחד מהם הוא לא ממתג את יהודי אתיופיה כשחורים. זה בעצם נעשה רק לקהל האמריקאי ובפרט לקהל היהודי האמריקאי. כך או כך, ב-1929 מתפרסם מאמר ששולל מכל וכל, וכל את שחורותם של יהודי אתיופיה. The so-called black Jews of Ethiopia, of Abyssinia, אתם רואים, the Falashas are emphatically not black, and there is nothing at all negro about these very remarkable people, the Falashas of Abyssinia. אז לכאורה אפשר לדמיין את יריבו הגדול של פייטלוביץ' כי אני יוצא במלחמה נגדו, אבל לא בדיוק, מפני שאת כתב היד במכונת כתיבה של המאמר הזה מצאתי בארכיון פייטלוביץ' עם מכתב נלווה של האיש הזה שהיה המומחה האמריקאי לאתיופיה באותה תקופה, עיתונאי גורדון מקריי, והוא כותב לאיש של פייטלוביץ' באמריקה, תשמע, זאת הטיוטה של המאמר, אם אתה רוצה שאני אתקן אז תתלגרף לי עוד בסוף השבוע ואני אשנה מה שאתה רוצה. כלומר, היה מאמר מוזמן. פייטלוביץ' ואנשיו הבינו שיש סכנה במיתוג היהודים האתיופים כשחורים, וביקשו, הזמינו, מאמר שיצא, כמובן חלילה, לא נגד פייטלוביץ', שמקרי היה מיודד איתו ונפגש איתו גם באתיופיה, אלא נגד התפיסה שלהם כשחורים. זה לא כל כך עבד, כי האמריקאים, איך הם אומרים, כאילו אי אפשר היה להחזיר את משחת השיניים לסופרת, או משהו כזה. זה הצליח עד כדי כך שתראו מה קרה כמה שנים אחרי זה. ב-1935 הופיעה בהרלם נסיכה פלאשית, נסיכה פלאשית שאמרה שהיא דוברת 8 שפות, כולל עברית ויידיש כמובן. היא הייתה בת דודתו של הקיסר היילה סלאסי, קיסר אתיופיה, והיא סיפרה שהיא, כן, יהודיה אתיופית פלאשית שבאה לסיבוב הופעות באמריקה. שלחו כמובן מברק מיד לחצר המלכות באדיס אבבה לברר קצת פרטים, והקיסר, אני מניח שדי הזדעזע מהרעיון שיש לו קרובה פלאשית, ובקיצור התברר שממש כמה ימים לפני שהיא הופיעה בהרלם, הגברת הזאת, היא התאכסנה דרך אגב כמעט במלון חרדי בניו יורק, כן? במלון אולטרה אורתודוקסי, כי בכל זאת יהודיה כשרה, התברר שכמה ימים לפני שהיא הופיעה כפלאשה פרינצס, נעלמה איזה זמרת אפרו-אמריקאית שם בהרלם, שהייתה דומה לה כשתי טיפות מים. אז זה קוריוז, אבל האמת היא שהחלה תנועה שנקראת לפעמים במחקר הפלאשיזציה, כלומר אפרו-אמריקאים אמרו, רגע, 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 אם יהודים אתיופים יכולים להיות שחורים, מדוע ששחורים לא יהיו יהודים? ושחורים בארצות הברית, בפרט בניו יורק, בהרלם, התחילו לטעון שהם בעצם יהודים אתיופיים שהגיעו לארצות הברית. אלה גולים ואלה גולים, אלה גולים באפריקה, אלה גולים בארצות הברית, וחלקם אפילו חזרו במרכאות לאתיופיה, בתור יהודים אתיופים גולים מאמריקה, כן? וחלקם גם התחילו להרחיק לכת ולטעון שהיהודים האמיתיים הם היהודים השחורים, ואילו היהודים הלבנים הם בכלל מתחזים ליהודים. ועד כדי כך תפס העניין הזה של מיתוגם של יהודי אתיופיה בארצות הברית כיהודים השחורים. על אפו ועל חמתו של פייטלוביץ' במידה רבה, שאני לא חושב שהוא האמין שהם שחורים ממקורם, ואפילו היו מדי פעם עימותים בינו לבין הנציגים האלה של תנועת הפלאשיזציה, שהתאכזבו מאוד שהוא אמר להם שיהודי אתיופיה מבחינתו נפש לבנה בגוף שחור, כי באמריקה אין דבר כזה, אתה יכול להיות לבן או שחור, אתה לא יכול להיות נפש לבנה בגוף שחור, להפך. כן, הפיצול הזה שפייטלוביץ' האמין בו היה אירופאי, אבל על כל פנים הוא לא היה אמריקאי, זה לא הולך שם. אני אסיים בשאלה מתי כל העסק הזה הגיע לתרבות העברית. אז תראו, אם מסתכלים על
מילים פלאשה או יהודים אתיופים וכן הלאה בעיתונות היהודית באנגלית עד שנת 1980, שזה ערב עלייתה של הקהילה לישראל, רואים שאחת מכל שלוש כתבות מזכירה גם את המילה בלק בארצות הברית. זה מה שאמרתי, לא בארצות הברית, בעיתונות האנגלית, זה גם עיתונות בריטית יהודית. וזה מה שאמרתי, זאת אומרת, בכל פעם שמדברים על היהודים של אתיופיה, אומרים פלאשה the black Jews, או כן, the black Jews פלאשה, the Jews of Abyssinian or the black Jews. ולעומת זאת, בתרבות העברית זה לא קרה. בעיתונות העברית, כמעט, כאילו, אחוז זעום, אחוז כמעט אפסי, פחות משבעה אחוזים של הכתבות, כאשר הם מדברים אז על פלאשה, או על יהודי אתיופיה, או על בית הישראל, או איך שלא נקרא להם, בעברית מזכירים גם את המילה שחור או שחורים. כלומר, ההשחרה הזאת של יהודי אתיופיה הראה בתרבות העברית, בתרבות הישראלית, רק אחרי עלייתה של הקהילה הארצה, ומדובר אם ככה בתהליכים של צורך החקירה שלהם, צריך להשתמש בכלים שונים לגמרי, מאלה שאני השתמשתי בהם, כי מדובר כאן לא על, כי מדובר במקרה הזה, כן, על מגע בין קהילות, כלומר בין קהילת העולים לקהילת הקולטים, ולא, כפי שתיארתי עד עכשיו, מגע שהוא באמת מטווח על ידי אמצעי התקשורת ומנותק במידה רבה מקיומם של יהודי אתיופיה בפועל. וזהו, ואידך זיל גמור בעצם, כתבתי את כל היתר במאמר, אז המון תודה על ההקשבה וגם על ההזמנה להשתתף באירוע המרגש הזה. תודה רבה מאוד רן על ההרצאה המאלפת, שסיכמה מאוד יפה גם את המאמר שהוא עוד יותר מעניין. לפני שנעבור למרצה הבאה, אני רק רוצה לומר שבמידה ויש לכם שאלות, תוכלו לשלוח אותם, לרכז אותם, ואם יהיה זמן עם תום ההרצאות, אז נפנה אותם גם אל המרצים השונים. והדוברת הבאה היא דוקטור אופירה גמליאל. טוב לראות אותך שוב, אופירה. אופירה גמליאל, דוקטור גמליאל, היא מרצה לדתות דרום אסיאתיות באוניברסיטת גלאזגו, וחוקרת של השפה והתרבות של קרלה, הודו. מבין פרסומיה הרבים אני רוצה להזכיר באופן מיוחד את הספר יפהפייה, שיצא אצלנו בהוצאת מכון בן צבי, והוא מהדורה נהדרת, תרגום של שירי נשים מקרלה, כולל הטקסט המקורי במלאיאלם. אופירה גם פרסמה ספר על שפת המלאיאלם ומאמרים רבים על ההיסטוריה של יהודי קרלה, גם בהקשר של סחר הודו בימי הביניים ובראשית העת החדשה. את המאמר היא כתבה יחד עם מידד אליהו, שהוא אומן בין תחומי, חי ופועל בירושלים, זוכה פרס האומן הצעיר מטעם משרד התרבות ב-2016, ומציג מעבודותיו בארץ ובעולם, וכן ביחד עם יהושע אליהו, שהוא חוקר ואספן של טקסטים וחפצים שקשורים ליהודי קרלה. אופירה תדבר על המאמר המשותף שלהם, על עיר היהודים האבודה קוצ'ין. בבקשה אופירה. תודה רבה על ההקדמה הנדיבה, ותודה רבה על ההזדמנות לדבר בפני קהל, אפילו ממרחקים. אני רק אפיל סטופר שאני לא אגלוש עם הזמן. אז כאמור, כתבנו את המאמר ביחד, עיר היהודים העבודה בקוצ'ין. אני חושבת שגם מידד וגם יהושע כאן איתנו, אז יהיה נחמד גם לשמוע את קולם. אני אגיד כמה מילים קודם כל על איך התחלנו את המסע הזה, והמסע הזה מתחיל בתערוכה של מידד אליהו עם תאופיק זכריה בביאנלה של קוצ'ין ב-2018-2019. אנחנו נפגשנו שם, קודם כל הם עשו סיור למשתתפים והנפיקו מפה של רחוב היהודים שלמעשה כמעט ונמחק לגמרי, והם סימנו על המפה וגם בשטח באמצעות גרפיטי אתרים שאף אחד בקוצ'ין כבר לא זכר, או כמעט אף אחד לא זכר שהם היו אתרים יהודים בעבר. אני אדבר, המאמר שלנו מתעסק בכמה מהאתרים האלה, אבל אני אדבר היום רק על שניים, על בית הכנסת קאדה הומבאגן, שככה הוא נראה כאשר נפגשנו בקוצ'ין בדצמבר 2018, ואתם יכולים לראות ציורי קיר על חזית בית הכנסת
כן, של המחסן שעבר ידיים שונות ומשונות במהלך עשורים, שזה העבודה של תופיק ומידד. כאן אתם תראו את זה יותר ברור, זה צילום של הגדר שמקיפה את האתר שפעם היה בו בית כנסת אחר תקומבגם שנמחק כמעט לגמרי. אז אנחנו מתחילים מהתערוכה הזאת המאוד מעניינת. אבל מתי החלטנו לכתוב מאמר? החלטנו לכתוב מאמר משהו כמו שנה אחר כך, כאשר בספטמבר 2019 חזית בית הכנסת קדובומבגם, שכבר היה במצב אומלל ביותר ממילא, פשוט התמוטטה בגלל עונת מונסון קשה במיוחד. וזה לעומת בית הכנסת שנמצא 10 דקות הליכה משם, שמור היטב, מה שנקרא בית הכנסת הפרדשי. כאן בתמונה אתם רואים בול מיוחד שהונפק על ידי ממשלת הודו לכבוד 400 שנה לאותו בית כנסת. מאוד, בטח חלק מכם מכירים איך הוא נראה, אנחנו לא, לא משתפת תמונה שלו, זה מאוד פשוט בחיפוץ קל בגוגל למצוא, כי זה כבכל בית הכנסת היחיד של קוצ'ין, זאת אומרת, אף אחד לא חושב אפילו לסייג את זה בתור בית הכנסת של היהודים הפרדשים, של קהילה אחת מבין 8. בקוצ'ין עצמה היו 3 קהילות. אז מה קרה לשני בתי הכנסת האחרים? זאת השאלה שהעסיקה אותנו. איך יכול להיות שאתר אחד נשמר כל כך טוב, מפורסם, ידוע היטב, ואילו בתי הכנסת האחרים של יהודי קרלה נידונו לקליה? אפילו שמדי פעם כן היו יהודים שחיו מסביבם, כן? זה לא העניין. ואנחנו חושבים שחלק מהעניין הוא בקטלוג ובתיוג של היהודים הפרדשים כיהודים לבנים, לעומת שאר הקהילות כאיזה מין מסה אלומה כזאת של יהודים שחורים, ולכן זה איכשהו מספיק לשמר את המורשת של היהודים הלבנים, כי אם הלובן, כמו שרן גם קצת סיפר לנו, יש יוקרה ויש איזושהי היררכיה, כן? וכמובן שאין קשר באמת לצבע עור או אפילו למוצא אתני. זה ממש קטלוג מלאכותי קצת. אז השאלה ששאלנו איך זה, והתחלנו לחשוב על זה קצת, ואני חייבת לומר שככה בין שלושתנו, כותבי המאמר, אנחנו לא הרגשנו כל כך נוח עם, עם הרעיון הזה של, אחרות. אנחנו בעצם טוענים שעם התיוג הזה של יהודים שחורים, גם למעשה יש תהליך של האחרה, כן? באופן מלאכותי עושים אותם פחות יהודים ופחות פחות משלנו, ואם האחרה הזאת היא גם כרוכה במחיקה היסטורית שבסופו של דבר מתבטאת במחיקה של אתרי מורשת בנוף. אז אני אומר כמה מילים על מה זה אומר האחרה הזאת. בין השאר זה לבוא ולטעון, כמעט כל מאמר שתפתחו על יהודי קרלה או יהודי קוצ'ין, יגידו לכם שליהודים השחורים אין מקורות היסטוריים, אין להם תודעה היסטורית. זה לא נכון, דווקא כן, יש להם ולא מעט, רק צריך להתייחס אליהם ברצינות, זה אחד. שתיים, תמיד מציינים שמקורם אגדתי ולוט בערפל, אולי ספינות המלך שלמה, אולי איזה שבטים אבודים, אולי ואולי ואולי בית שני וזה. לא, זה דווקא מאוד ברור למי שמרים פה היא חוקרת של גניזת קהיר, זה מאוד ברור שמקורם בנתיבי הסחר של האוקיינוס ההודי, ויש לנו כתובות שמופיעים בהם יהודים מהמקום עצמו כבר מאמצע המאה התשיעית לספירה. שזו הייתה קהילה מבודדת, זה עוד פעם משהו שאפשר ללמוד מהגניזה, כבר מימי הביניים, זו קהילה קוזמופוליטית, מראשית דרכה, יהודים פרסים, יהודים כמובן תימנים, יהודים בעצם מכל העולם. הגיעו לשם עוד הרבה לפני הפורטוגזים ולפני הקולוניאליזם. וכאן זה חלק מהאחרה הזאת, היא כרוכה גם במין לגרום לאנשי הקהילה בעצמם להתבייש, וגם לחוקרים, כן, בתור חוקרת שעשתה את צעדיה הראשונים עם המלאיאלם, כבר שמעתי שעדיף אולי לא לדבר על המקור של היהודים השחורים, כי ברור לכולם שהם מקורם בנישואי תערובת וגיורים, ואוי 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 לא, אז קודם כל, למה להתבייש בזה? נכון, כאילו אין בזה שום בעיה, והנה תלמידך מרים ומשה יגור מעורר השראה רבה עם הדוקטורט שהוא כותב על יהודי מצרים, שבמאה ה-12 עשו בדיוק את אותו דבר, נישואי תערובת וגיורים, וכמובן שזה מקובל בעולם היהודי בעצם עד היום, כן? זה שיש מסביב לזה סכסוכים זה משהו אחר.
וגם היהודים הלבנים, דרך אגב, יש להם היסטוריה נחמדה מאוד של גיורים ונישואי תערובת. אז אין פה מה להתבייש ואין פה מה להירתע מלברר את העובדות ההיסטוריות. ועוד סטריאוטיפ זה שהיהודים השחורים הם כביכול היו עניים ממעמד נמוך, אז הכנסת הזה שהתמוטט היה מפואר ביותר, הוא היה שייך לקהילה עשירה ובעלת השפעה, וגם הקהילות האחרות, בכל הקהילות היו גם משפחות עשירות וגם משפחות עניות, אז אין לסטריאוטיפים האלה רגליים, ואין שום סיבה לא ללמוד את ההיסטוריה של הקהילה המכונה השחורה. אז בואו נעשה קצת סדר במה יש לנו מבחינת הממצאים ומה המאמר שלנו עוסק בו. הוא מסתכל על איך לאט לאט ההיסטוריה המשותפת בעצם, אבל מה שאחר כך נהיה של יהודים שחורים, איך היא עוברת לאט לאט ומנוחסת ליהודים הלבנים שבלי בכלל למצמץ. אז בואו נתחיל עם הכתובת הזאת, מאמצע המאה ה-14, כתובת בית כנסת, קדום, מ-1344, זה התאריך, מניין ליצירה, היא מוצבת כיום בחומה הפנימית של בית הכנסת הפרדשי בקוצ'ין. ומתחתה כתוב שהיא הייתה שייכת לבית כנסת בשם קוצ'נגדי, אוקיי? עכשיו שאלה, מה זה בית הכנסת קוצ'נגדי? יהושע אליהו, חד העין, הסב את תשומת ליבי ושאל אותי שאלה לגבי, את זוכרת שיש עוד כתובת בקיר של בית הכנסת הפרדשי? לא זכרתי את הכתובת הזאת, כמובן לא שמים שם את היחוס הנפלא לאיזה בית כנסת עלום, אין לה שום יחוס, כן? ואפשר לחשוב שהיא שייכת לה בית כנסת הפרדשי. אבל יהושע אמר, לא, תראי, הכתובת הזאת, קודם כל חשוב לומר, זה מ-1550, ומי שתרם את הכותל שהושלם בכתובת הם יעקב בן דוד קסטיאל וברוך לוי, זאת אומרת יהודי קסטיליאני מספרד, לבן נגיד, וברוך לוי שממסמכים מאוחרים יותר אנחנו יודעים שהוא היה גרמני, אוקיי? אז כן, ברור שזה פרדשי, אז לא, יהושע אומר תראי אני קניתי תמונה במיטב כספי שמוכיחה שהכתובת הייתה שייכת לקדבום בגם, כן? לאותו בית כנסת שהתמוטט. כלומר, מתישהו באמצע המאה ה-16, יהודי גרמני ויהודי ספרדי מתגייסים על מנת להרחיב ולשפץ את אותו בית הכנסת, ומכיוון שכך, כן, הכתובת הזאת שהוצבה כדי כן, לציין את שנת השיפוץ והרחבה, למעשה, זאת הטענה שלנו, הכתובת הקדומה יותר של 1344 היא כתובת בדיוק של אותו בית הכנסת, לא של בית כנסת אחר, כן, שעלום. היא נמצאה בבית הכנסת הזה והיא משם הובאה לבית הכנסת הפרדשי. אבל מה מספרים לנו על הכתובת הזאת? אז המקור למסמכים מהתקופה הזאת מאוד הוא שקוטלגו ותועדו הוא קטלוג דוד ססון של כתובות עבריות וארמיות שנערך ב-1932, עבודה מאוד מאוד מרשימה, ודוד ססון היה מאוד יסודי ועשה עבודה נהדרת שהוא דייק את הכתובות וכתב עליהם כמה מילים, אבל מדי פעם הוא כותב דברים משונים, למשל על הכתובת הזאת מ-1344 הוא כותב שהוא עברה לקדבום בגם מקוצ'נגדי לאחר שטיפו סולטן שרף את בית הכנסת הקדום. אז פה צריך להעמיד כמה סימני שאלה, משום מה חוקרים חושבים שבאמת היה בית כנסת קוצ'נגדי, כן? זאת אומרת על סמך זה. אבל הוא לא אומר מי אמר לו, ולא רק זאת, אלא שמי היה טיפו סולטן, אני לא יודעת כמה מכם יודעים ומכירים את ההיסטוריה, טיפו סולטן כונה נמר ממייסור, הוא היה מלך מצפונית לקרלה, מצפונית למלבר, שכבש שטחים נרחבים מהאימפריה הבריטית באזור, ממלבר הבריטית, הוא היה חי בחצי השני של המאה ה-18, והוא באמת כבש חלקים נכבדים עם הלבר הבריטית, אלא מה, הוא מעולם לא הגיע לקוצ'ין במסעות כיבושיו. אז לא ייתכן שהוא שרף בית כנסת בקוצ'ין, זה גם לא היה ממנהגו לשרוף בתי תפילה של אחרים. ויש עוד נקודה, אם אכן היה בית כנסת מאמצע המאה ה-14 ועד סוף המאה ה-18, בשם קוצ'נגדי, כל כך קדום, ואף אחד לא מזכיר אותו באף אחד מהמסמכים, לא ההולנדים, לא הפורטוגזים, אז זה מעורר דרשני. מה זה קוצ'נגדי? אז בואו נדבר כמה מילים על, נגיד כמה מילים על קוצ'ין. עיר הנמל קוצ'ין לא הייתה קיימת עד 1341. ב-1341 היה אירוע גיאולוגי מכונן,
צונאמי, רעידת אדמה, שיטפון, אולי שילוב של שלושתם. זה משהו שקורה באזור הזה שהקו החוף שלו משתנה כל הזמן בגלל אירועים כאלה קטנים וגדולים, אבל האירוע הזה היה כל כך מכונן שהוא פער למעשה את הנמל הטבעי שאחר כך נהיה עיר הנמל קוצ'ין. ולא רק זאת, ממלכת קוצ'ין שרק מתחילה להתהוות בתחילת המאה ה-15, נהגה עד לאחרונה בספירה שנת אפס שמתחילה ב-1341 באותו אירוע מכונן, ספירה שנקראת פודו וייפה, כלומר החתיכה החדשה שנוספה אל החוף, וכמו שאתם רואים זה נמל טבעי מאוד מאוד נוח. שנה או שנתיים אחרי זה קורה עוד משהו מעניין. איבן בטוטה, בטח פה הקהל יודעים, אבל אולי למי שלא יודע אני אומר, זה מרקו פולו המרוקאי, כן? איבן בטוטה שמסתובב בכל העולם פחות או יותר, וסיפר סיפורים מסמרי שיער על הרפתקאותיו, מגיע לאזור הזה בין 1342 ל-1343, והוא עושה את דרכו דרך נתיבי המים שלאורך החוף, כנראה, מעיר נמל חשובה וגדולה באותה עת, קליקט או קוריקוד, איך שקוראים לה במלאיאלם, כאשר הוא מספר על מה קורה לו בחצי הדרך, במפגש עם מקום שכנראה הוא קוצ'ין, אני די בטוחה. הוא אומר ככה, ביום החמישי לשוטנו הגענו לקונג'יקרי, ככה הוא קורא למקום, וככה מנוקד שמה, הוא מסביר, כן, שזה מאוד מעניין ומאוד חשוב גם, כי הוא רוצה שהקהל שלו במרוקו, כמה איזה 20-30 שנה אחרי שהוא היה שם, כשהוא מספר את הסיפור, רוצה שהקהל שלו, שביניהם סוחרים, ידעו איך להגות את שם המקום, כי יכול להיות שהם יצטרכו למצוא אותו, נכון? וגם חשוב לו לספר שיש שם יהודים, וזה אחד המקומות הנדירים בסיפור המסע בריחלה של איבן בטוטה, שבכלל מוזכרים שם יהודים, כן? אז הוא מזכיר אותם כי הוא רוצה להגיד לקהל שלו, תשמעו, יש שם שותפי מסחר פוטנציאליים, כן? אז כדאי לכם לדעת איך קוראים למקום. והוא גם מספר שהיהודים האלה יש להם נסיך משלהם, והם מעלים מיסים, ג'יזיה למלך של הסולטן של קולם, עיר הנמל החשובה, מאוד מהמאה התשיעית לספירה, שגם גם אצלה היו יהודים מעורבים בהקמה שלה. כלומר, הוא רוצה להגיד, היהודים האלה הם חלק אינטגרלי מהמערכת הכלכלית חברתית באזור, אז שותפי מסחר פוטנציאליים. עכשיו, מה זה קונג'יקרי? אם אנחנו הולכים למלאיאלם של המאה ה-14, אז אנחנו יכולים, שהייתה נשמעת יותר כמו תמילית, עם כל מיני נה וג'ה, כן? קונג'י זה קטן, אנגדי זה שוק. אפשר לשחזר מהערבית של איבן בטוטה, קונג'י קארי, את קונג'ינגדי, ומשם אנחנו מגיעים בקלות לקוצ'נגדי, שזהו שמה הקדום של עיר הנמל קוצ'ין, והאזור שלא רחוק מבית הכנסת קדבומבה גם עדיין נקרא קוצ'נגדי. זו תמונת לוויין של קדבומבה גם אחרי שהתמוטטה חזיתו, ואתם יכולים לראות היטב איך למרות התמוטטות החזית, למרות שסללו שם כביש בשנות ה-70 המוקדמות, עדיין אפשר לראות את הקשר הישיר אל מזח הסירות. כלומר, זה בית כנסת שנבנה, בטח בהתחלה הוא היה קטן, כן? של קהילה קטנה, אבל הוא גדל במאה ה-16, נזקק לשיפוץ, אבל נבנה על מנת להיות קרוב לדרכי הסחר. וטקומבגם, כמה מילים על טקומבגם. במחקרים של יהודי קרלה, בדרך כלל מתארחים את בית הכנסת טקומבגם ל-1647. זה תאריך שממש לא ברור מאיפה הוא מגיע, וזה במיוחד משונה כי הכתובת שלו כן מתועתקת בקטלוג ססון, והכתובת שלו בבירור אומרת שהוא הוקם על ידי יעקב קסטיאל, אתם כבר מכירים את משפחת קסטיאל הקוצ'ינית, אני מניחה, שדי ברור שהם התערבבו וגירו והתחתנו עם נשים מקומיות, אין בכלל ספק, הם גם לא נחשבים לבנים דרך אגב בסוף המאה ה-17. בשנת התת לשטרות, כלומר 1489, הם מקים את בית הכנסת, ויש חוקר מאוד מעניין בשם ז'וזה אלברטו טבים, שחוקר את התעודות האינקוויזיציה הפורטוגזית מהמאה ה-16, והוא מצא שב-1557 מאשימים נוצרים חדשים, כלומר אנוסים, מפורט קוצ'י, כלומר האזור הפורטוגזי שהיה מיועד אך ורק לנוצרים, מאשימים אותם שהם מסתננים להתפלל בבית הכנסת החדש. עכשיו,
ז'וזה אלברטו טבים החליט, במאמרים שלו הוא כותב, בית הכנסת החדש זה בטח קאדה ומבאגן. לא ברור למה ועל סמך מה. ושאלתי אותו את זה, הוא אמר לא, כי היה קוצ'נגדי, כן? הוא טוען גם שהוא מצא את קוצ'נגדי, רק לא ברור לי על סמך מה ואיפה. והוא גם אומר, כאילו אמרתי לו, אבל היה עוד בית כנסת, 1489, נכון? אז אולי זה בית הכנסת החדש. הוא אמר, לא, לא יכול להיות, וזה גם דרך אגב הרבה יותר קרוב לפורט קוצ'י מקדבומבה גם, הוא אומר, לא, לא יכול להיות, כי הכתובת של קטלוג ססוני נורא מוזרה. אז שאלתי אותו, איך אתה מקובל עליך שהיה קוצ'נגדי שטיפו סולטן שרף, אבל כתובת שדוד ססון קרא ותיעד, זה לא נחשב למשהו להתייחס אליו. אני לא יודעת, לא קיבלתי תשובה. בכל מקרה, למזלנו, הכתובת נמצאה ב-2017, ולמזלנו תמונה של הכתובת הגיעה אלינו, בעודנו ככה משלימים את כתיבת המאמר, או אפילו את ההגעות האחרונות. התמונה נשלחה לנו מתאופיק זכריה, באדיבותו הרבה, ולא רק זה, אלא שגם נמצאה שם מצבה, זה, יש שם איזה עסק פרטי שמדי פעם חופר תשתיות לשפר אותם, והם מוצאים דברים, ותודה לאל שמגיעות לנו תמונות מדי פעם. זאת מצבה של חבר קהילת תקומבגם, יהודים שחורים, כאמור במרכאות, אבל יצחק סולם, סולם זה משפחה איטלקית מהמאה ה-16 ואפילו קצת לפני, היו אספני ספרים, וכנראה שהם גם היו סוחרים, כי אחד סניף של המשפחה הגיע לקהילת תקומבגם והצטרף אליה, ונפטר ב-1618. אז מה קרה לתקומבגם? סיפור מאוד עגום. קודם כל, אנחנו צריכים להסתכל רגע על המפה של רחוב היהודים בקוצ'ין, כן? זה נקרא Jewtown Road, וזה מה שנתן את השם למאמר שלנו. הארמון, אתם יכולים לראות אותו בתמונת הלוויין, הארמון של מלך קוצ'ין נבנה על ידי הפורטוגזים ב-1555, כנראה, גם אין כתובת, אני לא בטוחה על סמך מה התאריך, וזה התאריך שמקובל. אתם יכולים לראות מתחת לארמון מקדש, ובית הכנסת הפרדשי, שבעצם אנחנו לא יודעים מתי הוא נבנה, זה שאומרים שהוא נבנה ב-1568, אז אומרים, מה הבסיס לאמירה הזאת? לא ברור. מה שבטוח הוא נבנה אחרי הארמון. איך אנחנו יודעים את זה? מכיוון, הנה בתמונת הלוויין אתם רואים את בית הכנסת הפרדשי, והם מאוד מתגאים בזה. המלך, הם אומרים, נתן לנו שטחים האדמות שלו על מנת לבנות את הארמון. ואז עוד פעם, השאלות המציקות של יהושע, הוא אומר, תגידי, איך זה יכול להיות, כן, שהפרדשים בנו את בית הכנסת שלהם במקום שכבר היה בית כנסת תקומבגם, נכון? איך זה יכול להיות אם תקומבגם מאוחר לבית הכנסת הפרדשי, קהילה שהתבדלה ובקנאות, כן, הרחיקה ממנה את היהודים השחורים לכאורה, איך זה יכול להיות שהם הרשו לבנות בית כנסת של יהודים שחורים באמצע, בלב הרחוב שלהם? אז אנחנו עשינו אחד ועוד אחד מככה התבוננות במפה, וחשבנו בעצם, כנראה שבגלל זה הפרדשים היו צריכים שיתנו להם אדמות, כי כבר היה שם רחוב מאוכלס וצפוף ביהודים, מ-1489 ואילך. משמעו של השם, תקומבגם הוא הדרומי, וזה שם שכנראה ניתן לו להערכתי אחרי שהארמון הוקם, ואחרי שבית הכנסת הפרדשי הוקם, כי הוא דרומי ביחס אליהם. וכנראה שעד אז קראו לו בית הכנסת החדש, כי הוא היה חדש ביחס לבית הכנסת קדבומבגם. האם היה שם קוצ'נגדי, בית הכנסת שלישי, רביעי בעצם? יכול להיות, אבל די ברור ששני בתי הכנסת שהיו להם כתובות, ודי ברור מי בנה אותם, מי ייסד אותם, הם היו משמעותיים וחשובים יותר. היום מה שיש על האתר של בית הכנסת תקומבגם זה בית פרטי שהפך לעסק, שאתם רואים סוחרי עתיקות, זה תמונת תקריב. הבית היה שייך לאחיו של סמי קודר, פרנס הקהילה הפרדשית. אנחנו לא יודעים איך בדיוק זה קרה, שבית הכנסת נהרס, כנראה בידי חברי הקהילה עצמם, לאחר שרוב חברי הקהילה עלו לישראל, אבל זה לא לגמרי ברור, ולא ברור מי קנה ומי מחר ומה קרה שם בדיוק. אני אסיים בשקופית האחרונה, אם תיתנו לי עוד דקה, אם זה בסדר. אז זה בעצם רחוב היהודים, או עיר היהודים העבודה שניסינו לשחזר. אפשר לומר שהראשון
כן, בית הכנסת הראשון שהיה שם, וזה כנראה המבנה הקהילתי הראשון של קוצ'ין, נוסד ב-1344, ושופץ והורחב בין 1545 ו-1550. יש עוד כתובת, כן, אבל אין זמן יותר מדי להתעסק איתה. אחר כך, מה שיש לנו, זה מסגד, צ'מבי טפאלי, כלומר, באמת סוחרים מוסלמים מגיעים ומשתפים פעולה עם היהודים בייסוד של, למעשה, עיר המרכז הסחר הזה החדש יחסית. המסגד נוסד לקראת סוף המאה ה-14 ושופץ ב-1520, וזקני המסגד באמת זוכרים שיהודים תרמו את העץ. טוב, משהו קרה לה, אוקיי. אחר כך תקומבה גם ב-1489, הארמון בעקבותיהם, ובית הכנסת הפרדשי הוא המאוחר מכולם. אז השאלה שאנחנו שואלים, איך זה שפספסו כל החוקרים שלמעשה יהודים יסדו את עיר הנמל בקוצ'ין? אני אסיים כאן ותודה רבה על הסבלנות. תודה רבה מאוד, אופירה. זה היה מעורר השעה. תודה על ההרצאה ותודה גם ליהושע ולמידד על המחקר המעמיק והיסודי. באמת מאיר עיניים. ואנחנו עוברים לדובר הבא, דוקטור דוד גדג'. דוקטור גדג' הוא מרצה במחלקה להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטה העברית. הוא גם משמש עכשיו כראש מרכז משגב ירושלים, מרכז מחקר לחקר והוראת מורשת יהודי ספרד והמזרח. דוד, בבקשה. תודה רבה, מרים. תודה רבה גם ליאיר עדיאל, שלא יכול היה להצטרף אלינו היום, על ההזמנה לי לדבר בערב. במאמרי, שיח זהות, תרבות יהודית ותרבות עברית מודרנית במרוקו בראשית המאה ה-20, שהופיע בגיליון, דנתי בסדרת מאמרים של חבורת אינטלקטואלים יהודים מצפון מרוקו. בהרצאה הערב, אציג את המאמר בקצרה וארחיב את הדיון לשאלת אינטלקטואלים יהודים רב-לשוניים בצפון אפריקה במאה ה-20. במאמרי כמו ההרצאה, יותר נכון, מאמרי כמו ההרצאה הערב הוצבו תחת התמה החירות, ועל כן, בתוף ההרצאה אבקש להציע מחקר המשך שעניינו החירות, הנוגע לאינטלקטואלים הרב לשוניים היהודים בצפון אפריקה. כלומר, אני איפשהו קצת באמת גם תוהה לגבי האחירות שלהם. אז במאמרי ניתחתי דיון ציבורי שהתקיים בקיץ 1916 מעל דפי העיתון הליברטה, החירות, שיצא לאור בטנג'יר בין השנים 1915 ל-1922. הדיון עסק במקום של לימודי העברית ומקצועות היהדות בבתי הספר היהודים במרוקו, אך למעשה עסק בשאלה רחבה יותר, שאלת הזהות היהודית המודרנית במרוקו בראשית המאה ה-20. הדיון כלל 8 מאמרים שכתבו 5 אינטלקטואלים שלקחו חלק מרכזי בפעילות הציבורית בקהילה היהודית במחצית הראשונה של המאה ה-20. במאמרים הציעו הכותבים הצעות שונות לעיצוב החינוך העברי והתרבות העברית והיהודית, ולמעשה לזהות היהודית במרוקו. ההצעות השונות הן ראי להשקפות העולם של הכותבים, וכל אחת מהן מייצגת עולם ערכים של הרוח היהודית החדשה שבה דגל הכותב. הכותב ביצע ברירה והרכבה מחדש של נכסי התרבות היהודים, תוך מתן פרשנות בהתאם לאידיאולוגיה שבה החזיק, ושעל פיה הציעה תוכנית פעולה. הדיון במרוקו מצטרף כמובן לדיונים רבים מוכרים יותר על אופי התרבות היהודית שהתקיימו בקהילות ישראל במאות ה-19 וה-20. במאמר אני טוען כי בראשית המאה ה-20 עמדו בפני הקהילה היהודית במרוקו 3 אפשרויות לזהות ולתרבות עברית או יהודית מודרנית. ראשונה, תרבות עברית לאומית, שנייה, תרבות עברית אוניברסלית, ושלישית, תרבות עברית דתית מתוקנת. במסגרת דבריי הערב לא אדון באפשרויות השונות לזהות ולתרבות העברית-יהודית, ועליהן תוכלו לקרוא בהרחבה במאמרי. בדברים שלי אתייחס לכותבי המאמרים. בדיון מעל דפי העיתון הליברטי השתתפו 5 כותבים: חיים טולדנו, שמואל דניאל לוי, דוד יום טוב צמח, מועיז נהון וסלומון בן אוליאל. בבחינת הביוגרפיות של הכותבים עולות נקודות דמיון המאפשרות להגדיר את הפרופיל שלהם, ובעצם לאפיין את המעגלים אליהם השתייכו ושהשפיעו על מהלך חייהם והיוו בעצם קר פורה לרעיונות שלהם. כאמור, העיתון לליברטה יצא לאור בעיר הנמל טנג'יר, שבצפון מרוקו, ולכל הכותבים זיקה לעיר. טולדנו, נהון ובן אוליאל נולדו והתחנכו בה,
ובהמשך חייהם שבו אליה וכיהנו בתפקידים ציבוריים. לוי נולד בעיר השכנה טטואן, והיה מורה ומנהל בטנג'יר. וצמח, שהיגר מבולגריה למרוקו, התגורר בטנג'יר וניהל את בית הספר של קיח. מקומה הגיאוגרפי של טנג'יר לחופי מלצר גיברלטר הביאו להשתלבותה בכלכלה העולמית ולהתפתחותה במאה ה-19. הקהילה היהודית בעיר לקחה חלק משמעותי במהלך זה, ונוצרה בעלית כלכלית שניהלה קשרי סחר עם אירופה ויצרה קשרים מסועפים עם הקהילות היהודיות ביבשת. המפגש המוקדם של הקהילות מצפון, בצפון מרוקו בכלל ובטנג'יר בפרט עם אירופה, העניק להן יתרון על פני יתר הקהילות במרוקו, ולכן בניהן ובנותיהן הובילו תהליכים כלכליים וחברתיים בכל הקהילות היהודיות במרוקו. במחקריי אני מבקש לחשוף את הפעילות התרבותית והאינטלקטואלית של בני ובנות הקהילה מצפון מרוקו בכל רחבי מרוקו. יש לזכור כי בטטואן ובטנג'יר הוקמו בתי הספר הראשונים של קיח במרוקו. בתי הספר אפשרו לילדיהם ללמוד במסגרות חינוך אירופיות, אחר דרכה התוודעו לתכנים שלא נלמדו במסגרת החינוך המסורתי. ארבעה מבין חמשת הכותבים הם ילידי מרוקו וכולם התחנכו במחזורים הראשונים של בתי הספר של קיח שהוקמו בעריהם. הם העמיקו את הכירותם עם התרבות האירופית כאשר נשלחו בסיום לימודיהם ללמוד בבית המדרש למורים של חברת של קיח בפריז, אקול נורמל ישראלית אוריינטל. בפריז הם נחשפו לראשונה באופן בלתי אמצעי להוגים ולרעיונות חדשים. חמשת האינטלקטואלים התוודעו לרעיונות חדשים גם בצרפת וגם מחוצה לה באמצעות כתבי העת שהוציאה קיח והפיצה בקרב אנשי הסגל שלה. במחקרה אני מגדיר את כתבי העת של קיח כרשת חברתית טקסטואלית בעלת מכנה חינוכי המשותף לאנשי הסגל. כתבי העת היוו מקור חשוב למגע בין קבוצות בעלות תרבות שונה ופתחו בפני סגל ההוראה הזדמנויות ללמוד מניסיונם של עמיתיהם במקומות שונים בעולם ולהיחשף לרעיונות חדשים. חברותם של הכותבים בסגל ההוראה של קיח גם פתחה בפניהם הזדמנויות להגירה, גם קצרת טווח וגם ממושכת. הרשת העניקה לתלמידי הכלים תרבותיים שאפשרו להם להתנייד בעולם המערבי, ועם סיום הלימודים חלק מבוגרי היגרו לארצות המערב. אנשי הסגל של החברה יצאו גם לשליחויות של הוראה וניהול במרחב היהודי שבו הוקמו בתי הספר של קיח. כך לדוגמה אני מראה, שטולדנו נע בין טנג'יר, פריז לניו יורק, לוי ניהל בית ספר בעיר סוסה שבתוניסיה, בהמשך חווה חקלאית בארגנטינה, ונהון פעל מספר שנים בחווה חקלאית של קיח באלג'יריה, ובן אוליאל שירת בעיקר בבתי ספר במרוקו. צמח, שנולד בבולגריה, יצא בשליחות החברה למספר קהילות בבלקן ובמשרק, ובעצם שנים, של מחוץ למרוקו, תמנו לאותם כותבים היכרות עם שפות ותרבויות חדשות. כל חמשת הכותבים היו רב לשוניים, כלומר הם גדלו בבתים בהם דיברו בערבית יהודית או בחקטיה, ושלטו בשפות אלה. במקרה של יום טוב צמח, שנולד בבולגריה, מדובר בלדינו. הם למדו בתלמוד תורה, ושם הם בעצם רכשו את השפה העברית, שגם התמקטה, התמקצע בעברית המשכילית כפי שהתפתחה במזרח אירופה בראשית המאה ה-19, ובהמשך בעברית הלאומית כפי שהתפתחה בארץ ישראל במאה ה-20. בבתי הספר של קיח הם כמובן למדו צרפתית, בחלקם ספרדית, ולעיתים אף ערבית. גם למדו באופן פורמלי או בלתי פורמלי, כתיבה וקריאה באותיות בערבית, וכן את הערבית הספרותית. רב הלשוניות של חמשת הכותבים הללו לא הייתה יוצאת דופן. במחקרים נוספים שלי, עסקתי במעגלים אחרים של כותבים רב לשוניים. לדוגמה, הראיתי כי במאה ה-20 התהוותה במרוקו שכבה של כותבים שפרסמה ספרות עיונית בערבית יהודית לקהל היהודי הרחב. כותבים אלה למדו בתלמוד תורה ולאחר מכן בישיבה, בהם רכשו את העברית, וחלקם למדו גם בבתי ספר של קיח או בבתי ספר בלתי פורמלי, בהם רכשו את הצרפתית. כותבים אלה תרגמו יצירות מעברית ומצרפתית לערבית יהודית, ואין מדובר בתרגום מילולי, אלא ממש בתרגום תרבותי, ולמעשה בפעילותם הם כתבו יצירה חדשה. לדוגמה, פרסם חיים נחמני ב-1953 בקזבלנקה, את הספר היסטוריה דל יהוד אל מרוק בלערבייה, מתרזמנה מן אל פרנסס, כלומר, היסטוריה של יהודי מרוקו בערבית מתורגמת מתרפתית,
הספר הזה הוא למעשה עיבוד של הספר מוזלמן אנדלוס ג'ודאו אספניול, מוסלמים אנדלוסים ויהודים ספרדים, שפרסם יצחק דוד אבו בקזבלנקה שנה לפני כן. בנוסף לתרגום החלקי מספרו של אבו, נחמני גם הוסיף תרגומים ממקורות עבריים מתקופות שונות. התרגום הראשון הוא לקט של מדרשים על ארץ ישראל מתוך מסכתות שונות בתלמוד, ומתוך ספרי מדרשים ובהם ילקוט תימוני ופרקי דרבי אליעזר. בנוסף לכן הוא תרגם קטעים מספרות משכילית ממזרח אירופה של המשכילים בנימין מנדלשטיין ויהודה שטיינברג, ובנוסף לכך הוא גם תרגם מאמר של יצחק ניסנבוים, מהוגה הראשונים של הציונות הדתית ותנועת הפועל המזרחי. דוגמה נוספת לכותב רב לשוני הוא אלי מלכה מרבת, שפרסם לקהל היהודי במרוקו ספר ללימוד ערבית בערבית יהודית, שכותרתו הלימוד הערבי. ובערבית הוא כותב בהדל מצחף, תעלמו תקראו תכתבו למסלמניה בסהלה. כלומר, בספר הזה תוכלו ללמוד וללמוד קריאה וכתיבה של הערבית המוסלמית, כך הוא קורא לה, בקלות. מלכה פרסם בנוסף לכך גם לקהל המוסלמי והצרפתי נוצרי במרוקו, מילונים דו-לשוניים של צרפתית וערבית, כמו המיליון דיקציונר פרקטיק פרנסיס ערב בטרם אדמיניסטרטיף. בנוסף הוא פרסם ספרות מחקר על השפה הערבית של יהודי פס, על הפולקלור של יהודי מרוקו, ועל המשפט היהודי במרוקו בצרפתית ובערבית ספרותית, כמו הספרים טקסט ג'ודאו עבדת פז, או אסד אתנוגרפית טרדיסיונל דמלה. אלי מלכה שימש גשר לא רק לקהילה היהודית במרוקו, אלא גם בין יהודים מוסלמים ונוצרים. מתוך הדוגמאות האחדות שהצגתי בדקות האחרונות, ניתן להתרשם מפעילות של אנשי עת, אינטלקטואלים, רב לשוניים במרוקו. ראוי לציין כי הבאתי דוגמאות אחדות ממרוקו, אך אינטלקטואלים רב לשוניים כתבו גם בקהילות היהודיות באלג'יריה, טוניסיה, לוב. אינטלקטואלים רב לשוניים הינה תופעה מאמצע, אני מזהה, מתופעה מאמצע המאה ה-19, ולפני כן ניתן לאתר יהודים רב לשוניים מעטים. עיקרם לא היו אנשי עת, שמתוכם כמובן אני כולל גם את האליטה הרבנית, אלא מתורגמנים שלא כתבו עבור הקהילה, אלא תרגמו עבור השלטונות המוסלמים, אם זה בכתב או אם זה בעל פה. אחד הדברים שמעניינים אותי זה בעצם להבין מה היו הגורמים שהביאו להתהוותה של אותה שכבת אינטלקטואלים, אנשי עת, רב לשוניים, מאמצע המאה ה-19. כמובן נענה על שאלה הזו ממש בראשי פרקים, והיא דורשת גם כמובן מחקר נוסף, ולכן אני גם אשמח לתובנות מהשומעים. אז המניע הראשון זה בעצם השלטון הקולוניאלי. הכיבוש הקולוניאלי יצר מציאות רב לשונית חדשה בצפון אפריקה. ראשית נכנסו שפות לטיניות רבות כמו אנגלית, ספרדית, איטלקית, ובעיקר כמובן הנוכחות של השפה הצרפתית בעקבות הקולוניאליזם הצרפתי, בעקבות השליחות המתרבטת שלו, וכמובן בעקבות רשת החינוך המסועפת של אליאנס. השלטון הקולוניאלי בנוסף לכך גם ביטל את מעמדם הנחות של היהודים, ופתח בפניהם אופקים חדשים ללימוד ערבית וערבית ספרותית בבתי הספר וכמובן במוסדות להשכלה גבוהה קולוניאלי. לדוגמה, אלי מלכה שהזכרתי למד במכון ללימודי מרוקו מתקדמים, Institut des Etudes Etudiant Marocain, ברבת. גם מוסדות חינוך גבוהים יהודיים שנוסדו בתקופה הקולוניאלית עודדו רב לשוניות. במדרשה הגבוהה ללימודים רבנים שנוסדה ברבת לאחר מלחמת העולם השנייה, למדו הרבנים לעתיד לצד העברית גם צרפתית וערבית ספרותית. מציאות חינוכית זו התקיימה גם בבית המדרש למורים לעברית, אקול נורמל איבראיק, שגם שם הסטודנטים, התלמידים למדו לצד העברית, צרפתית וערבית. ניתן לומר באופן גורף, התקופה הקולוניאלית התאפיינה בתרבות לבנטינית, כהגדרתה של ז'קלין כהנוב, האינטלקטואלית היהודייה המצריה. עדיין היה הגורם הראשון, השלטון הקולוניאלי. הגורם השני זה כמובן בתי הדפוס. בתי הדפוס המקומיים נוסדו בצפון אפריקה רק מאמצע המאה ה-19. בתי הדפוס הודפסו תוצרי דפוס באותיות עבריות, אותיות לטיניות ואותיות בערבית. הדפוס שימש כלי להפצה המונית של ספרות במגוון שפות, וכן ספרות ועיתונות דו-לשונית, ובמקרים מעטים גם תלת-לשונית. כך לדוגמה העיתון בצרפתית לליברטה, בו פורסמה סדרת המאמרים בהן אני דן במאמרי,
יצא לאור גם במהדורה בערבית יהודית, אל-חוריה. בתוניסיה יצא לאור העיתון אל-שמס, בערבית יהודית ובערבית. במחקר אחר שלי, שעוסק בדפים בודדים שיצאו לאור במרוקו במחצית הראשונה של המאה ה-20, זיהיתי דו-לשוניות ותלת-לשוניות בתוך דף אחד בודד של יצירה שימושית שפנתה לקהלים הרחבים בקהילה. הגורם השלישי זה תנועות ההשכלה. אני קורא לזה תנועות ההשכלה, מכיוון שמדובר בתנועות ההשכלה שנכחו באגן הים התיכון במאות ה-19 וה-20, ושחדרו לקהילות היהודיות בצפון אפריקה. ואני אציין אותן כמובן כרשימה בלבד, תנועת ההשכלה היהודית העברית, ההשכלה האירופית בגוון הצרפתי, וכמובן הנהדה, תנועת ההשכלה הערבית. תנועות אלה הביאו ללימוד שפות רבות ולתנועה של רעיונות באמצעות תרגום והפצה של יצירות. כך למעשה נוצרו מגעים בין תנועת ההשכלה, ויצירות בשפות לטיניות תורגמו לערבית או לעברית, ויצירות בעברית תורגמו לערבית או לערבית יהודית או לשפות לטיניות. כל אלה פורסמו כמובן באמצעות בתי הדפוס, אותם הזכרתי לפני רגע. רביעית ולא אחרון, פילנתרופיה היהודית. פעילותם של ארגונים יהודיים פילנתרופיים כמו כיח הצרפתית, אגודת אחים הלונדונית וחברת עזרה הגרמאית, כל אלה שימשו כרשתות חברתיות, תרבותיות ואינטלקטואליות, על צירה נעו רעיונות ואנשים בין אירופה לצפון אפריקה ובחזרה, וכל אלה עודדו לימוד וריבוי שפות, בעיקר שפות אירופיות. לתפיסתי, הכותבים הרב-לשוניים היהודים בצפון אפריקה שימשו גורם מגשר ומחבר בין שפות, תרבויות, דתות ולאומים בשלושה מעגלים של מגעים. הראשון הוא בעצם מגעים אינטלקטואליים עם יהודים בכל תפוצות ישראל על בסיס השפה העברית או שפות אירופיות, ותרגום של אותן רעיונות ויצירות לערבית יהודית או לשפות אירופיות אחרות. המעגל השני כלל מגעים אינטלקטואליים ורעיונות ויצירות אירופיים, לא יהודיים, על בסיס שפות אירופיות ותרגום שלהן לעברית, לערבית יהודית ולערבית. והמעגל השלישי זה מגעים אינטלקטואליים יצירות בערבית, גם יצירות בערבית על פי ובכתב, ותרגום שלהם לערבית יהודית, עברית ולשפות אירופיות. הצבת כל המגעים בגרף מאפשר בעצם לזהות תנועה מתמדת של רעיונות ויצירות בתוך שלושה מרחבים גיאוגרפיים תרבותיים שונים שהתרחשו באמצעות סוכני התרבות הרב-לשוניים. הם יבעו רעיונות ואידיאולוגיות, הם תרגמו יצירות משפה אחת לאחרת, תוך התאמתם לקהלים שונים ורחבים שכללו לא רק אליטה גברית, אלא גם נשים ובני נוער. בתיום הרצאתי, ברצוני לחזור להבטחתי בפתח ההרצאה, ולבחון את האינטלקטואלים הרב-לשוניים בצפון אפריקה בהקשר של אחרות. פייר בורדיה טבע את המושג אביטוס קליבה, ובעברית אביטוס מפותל או פסוע. מהלך חיים בו אדם נדרש להחליף את ההביטוס שלו, את אותה צורת החברות, את מכלול הנטיות הנדרשות, הנרכשות, המושרשות עמוק, לפעול כך או אחרת בילדותו, בהביטוס אחר. אין לי ספק כי חלק מהאינטלקטואלים הרב-לשוניים נדרשו להחליף את ההביטוס שלהם בהביטוס אחר או נוסף. ז'אק דרידה, הפילוסוף הצרפתי יהודי ממוצא אלג'יראי, טען בספרו האישי, החד לשוניות של האחר, כי יש לי שפה אחת והיא אינה שלי. מדובר בשפה הצרפתית, ולמרות שדרידה היה אזרח צרפתי, כמעט כל חייו, הוא לא הרגיש כך. הוא היה יהודי במוצאו, יהודי צפון אפריקאי, ממוצא בכלל ספרדים. האם ניתן לטעון שהאינטלקטואלים היהודים בצפון אפריקה חשו אחרים וזרים? או ייתכן שהמציאות הרב לשונית והרב תרבותית בחיו, לא חשו זרות ואחרות. הייתכן שזרות ואחרות נוצרה רק במציאות הלאומית החד לשונית והחד התרבותית? שאלות אלה דורשות במחקר נוסף. תודה רבה. תודה רבה לשלושת הדוברים. תודה רבה דוד על ההרצאה הנהדרת ועל המאמר עוד יותר מעניין. אני חושבת שיש לנו זמן לשאלה אחת שנשאלה על ידי שמואל ירושלמי, והוא שואל את רן מיד. דקה אחת, השאלה היא איך הוצגו האתיופים הלא יהודים בארצות הברית כשחורים או כלבנים? שאלה מצוינת, תודה על השאלה.
איך הוצגו האתיופים הלא יהודים בארצות הברית כשחורים או כלבנים. האמת היא שהשאלה לא נוגעת רק לארצות הברית, אלא בכלל בעולם המערבי. ובאמת זו שאלה שסקרנה אותי, אז עברתי על המון המון תיאוריות גזע מהגזענות המדעית במרכאות במאה ה-19 וגם במאה ה-20, והאתיופים, כלומר החבשים, כן, כמעט אף פעם, אולי פשוט אף פעם, לא מוצגים כשחורים. אוקיי, הם מוצגים בדרך כלל כערבים שהתקהו, שמים שהתקהו, משהו כזה. ג'יימס ברוס במאה ה-18 בכלל החליט שהאתיופים הם צאצאי הכנענים שבורחו מפני יהושע בן נון והגיעו לאתיופיה. אז זה נשאר במאה ה-18, תודה לאל, אבל אני חושב שבוודאי גם אחרי הניצחון הגדול של האתיופים על האיטלקים בסוף המאה ה-19 בקרב עדואה, 1896 אם אני לא טועה, גם זה נתן דחיפה גדולה לרעיון שהאתיופים הם בכלל סוג של לבנים שנקלעו לאפריקה או השתזפו באפריקה או משהו כזה. אז כן, ויהודי אתיופיה לא נחשבו בדרך כלל שונים בצבעם משאר האתיופים, וזה רק באמת מחזק את מה שאמרתי, שזו אחת הסיבות לזה שהם לא נתפסו, שיהודי אתיופיה גם לא נתפסו כשחורים עד תחילת המאה ה-20. טוב, יש לנו פה תיקון קטן של שמואל. האם באירופה היה ידוע על יהודי אתיופיה לפני המחקרים שאתה מציג פה? והאם לפי ידיעותיך, נניח במאות ה-14 וה-17, היו איזה שהם קשרים בין יהודי אתיופיה לבין יהדות אירופאית, תרבויות המערב בכלל? אז כן, ידוע מחוץ לאתיופיה על יהודים באתיופיה בערך מן המאה ה-14-15, משהו כזה. הקשרים עם יהדות העולם היו מצומצמים ביותר, אפשר להגיד שהם לא היו קיימים למעשה עד שלהי המאה ה-19. בחצי השני של המאה ה-19 התחילו להגיע מיסיונרים, בעיקר מיסיונרים פרוטסטנטים ליהודי אתיופיה. ואז המיסיונרים הגיעו לאתיופיה עוד עם הקולוניאליזם הפורטוגזי הרבה קודם, אבל הם לא כל כך התעניינו ביהודים, או לפחות לא עסקו ביהודים, ואילו בשלהי המאה ה-19 הגיעו מיסיונרים ממערב אירופה, והעולם היהודי התוודע ליהודי אתיופיה במידה רבה בעקבות המיסיונרים האלה. אפילו דיברו על זה, על פייטלוביץ' בתור קונטרה מיסיונר או משהו כזה. קדם לו יוסף הלוי, היהודי מאסיה הקטנה אני חושב של היום, והוא היה בעצם ב-1867-68 היהודי הראשון שהגיע ליהודי אתיופיה ונפגש איתם בארצם. תודה רבה למרצים ותודה רבה לקהל וחג שמח. להתראות.